שאלת המשך שמייקרוסופט יכולים לשאול אתכם ברעיון העבודה הבא שלכם, שאלה מספר 63 בליטקוד, Unique Paths 2. אז בדומה לשאלה הקודמת, אנחנו מקבלים איזשהו מטריצה שבעצם מסמלת דרך, ואנחנו צריכים להוביל את הרובוט שלנו מהנקודה השמאלית העליונה עד לפרס שלו שנמצא בצד ימין למטה בסוף המטריצה. והפעם יש ניואנס קטן שיש במסלול בעצם מכשול. אנחנו בעצם מקבלים מטריצה של אפסים, ואיפה שיש לנו אחד במטריצה זה אומר שיש לנו שם מכשול. אז אנחנו הולכים לפתור את השאלה הזאת באותו אופן שפתרנו את השאלה הקודמת. אנחנו בעצם הולכים לעבור תא ולהסתכל כמה דרכים מובילות לאותו התא, אך הפעם אנחנו נבדוק מה יש לנו בתוך התא. אם יש לנו אחד, כמו שהגדיר לנו בשאלה, אם יש לנו אחד, זאת אומרת שיש לנו פה מכשול, סימן שאנחנו לא יכולים להגיע לפה. אז בואו נראה איך נראה פתרון השאלה הזאת. אז אנחנו מקבלים לנו את המטריצת יעד שלנו, ואנחנו נגדיר לנו מטריצה חדשה שעליה אנחנו נעבוד ונתחיל לספור, וכעת אנחנו נתחיל לרוץ על אותו אופן, אנחנו כל פעם נבדוק מה יש לנו בצד שמאל, מה יש לנו בצד למעלה, ואנחנו בעצם נסכום ונצרף את זה לתוך המטריצה שלנו. בואו נראה אם צדקנו. קיבלנו תשובה נכונה, 59% יותר נכון משאר הפתרונות בליטקוד.